דף ה' עמוד ב', את האגדתה, למדנו שיש שני מיני גמרות, אחד שיותר קשור להלכות, ואחד שקוראים לה אגדתה, סיפורים על רבנים, כדי ללמד לנו לקח, to teach us a lesson. הלקח שאנחנו לומדים היום, זה קשור לעניין של ייסורים, של suffering, הצרות שיש לאדם בחיים שלו בעולם הזה. ואנחנו נלמד שכשיש לאדם צרות בעולם הזה, השם נותן לו את הצרות הרבה פעמים כדי שהוא יקבל יותר עולם הבא. זאת אומרת, העולם הזה שלו יהיה קצת בצרה, או יותר מקצת בצרה, כדי שבעולם הבא הוא יקבל יותר הנאה ויהיה יותר קרוב להשם. הסיפור הזה מתחיל עם רבי אליעזר, שהיה בזמן רבי יוחנן, שניהם היו אמוראים. רבי אליעזר חלש, הוא היה חולה, לגבי רבי יוחנן. רבי יוחנן הלך אליו כדי לבקר חולים, והעניין של לבקר חולים אנחנו נלמד יותר. So בסיפור הזה, כשיש צהוב, זה מדבר על רבי אליעזר, כשיש ירוק, זה מדבר על רבי יוחנן. אז חזה, רבי יוחנן ראה דהווי כגני בבית אפל. הוא ראה שרבי אליעזר גר במקום, בבית שהוא חשוך, שיש הרבה חושך, אין הרבה אור. וכדי לתקן את זה, גליה לדרעי, הוא גילה את היד שלו. אנחנו למדנו שאפשר לומר שזה היה נס, אבל אני לא כל כך מאמין בניסים אחרי בית שני, אחרי בית המקדש, ולכן אני לא חושב שהיה כאן ממש נס, אלא רבי יוחנן גילה את היד שלו, he rolled up his sleeve, כדי לעזור לו, ונפל נהורה, והיה אור בבית. מהו האור שהיה בבית? He brightened up his day. הוא נתן לו הרגשה יותר טובה. הוא היה חולה ונתן לו הרגשה יותר טובה. Now, מדוע הוא נתן לו הרגשה יותר טובה? בגלל שהסיבה שרבי יוחנן גילה את היד שלו, he rolled up his sleeves, זה כדי לנקות את הבית שלו, לעזור לו, כי הרי כשאני מבקר חולים, אני לא סתם הולך אליו לדבר איתו, how you doing, etc. אני חייב לעזור לו, אני מביא לו אוכל, אני מנקה בבית, כי בטח הבית היה לא נקי, כי הוא היה חולה, ולא היה אף אחד לעזור לו. אז רבי יוחנן ירד על הרצפה, כדי לנקות את הרצפה, כדי לנקות את המקום, לנקות את הכלים במטבח אולי, הוא עזר לו. חזיה, רבי יוחנן ראה, תהווי כבכי רבי אליעזר. כשהוא ראה שרבי אליעזר בכה, אז הוא שאל אותו, אמר לי, עמי כבכי? למה אתה בוכה? מה גורם לך לבכות? והוא נתן כמה הצעות. I made those pink or red because הם לא נתקבלו בסוף. אם משום תורה דלא אפשט, האם זה בגלל תורה שאתה לא יכול ללמוד עכשיו? כי אתה חולה, אתה לא יכול ללמוד כמה שאתה רגיל ללמוד. No, זה לא צריך לגרום לך עצב, אתה לא צריך להיות עצוב מזה, אתה לא צריך לבכות. מדוע? שנינו כי למדנו אחד המרבה ואחד הממעיט, זה אותו דבר, meaning it's equal. בין אם הוא מרבה, יש לו הרבה לימוד תורה, בין אם הוא ממעיט, אם יש לו רק מעט לימוד תורה, אם אדם יכול ללמוד הרבה, ואדם אחר יכול ללמוד מעט, הם אחד, הם שווים. מדוע? ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. אם שניהם מתכוונים לשמיים, אם שניהם מתכוונים למצווה, עצם זה שאחד יכול ללמוד יותר, ואחד לא יכול, he did the most he could, והוא התכוון לשמיים, להשם, ולעשות את כל המצוות שהוא יכול, אז השם חושב על המצווה הזאת, כאילו הם שווים. זה שלומד הרבה, וזה שלומד מעט, זה אותו מצווה. כי הוא מתכוון לשמיים, he's doing it for the right reason,
והוא מתכוון לעשות מצוות השם. האם זה הסיבה שאתה בוכה? בגלל התורה שאתה לא לומד? That shouldn't make you cry. ואם משום מזונה, אם זה בגלל המזונות, האוכל, שאין לך מספיק אוכל, אז הוא אומר לו, לא כל אדם זוכה לשתי שולחנות. הרי אין לכל אחד הרבה אוכל. יש אנשים שיש להם יותר אוכל, יש אנשים שיש להם פחות אוכל. אין לכולם שתי שולחנות. Literally שתי שולחנות זה two tables. אין לכולם שתי שולחנות מלאות אוכל. יש אנשים שיש לו רק שולחן אחד מלא אוכל, יש אנשים שיש לו רק שולחן אחד וזה לא מלא אוכל. Today, the equivalent of שתי שולחנות היה refrigerators. יש אנשים that can afford two refrigerators, יש אנשים שיש להם רק refrigerator אחד. זה משפחות שונות. Don't think שאתה כל כך עני בגלל שאין לך כל כך הרבה מזונות למשפחה, probably מפני שהוא חיה חולה ולא יכול להרוויח כסף, ואין לו הרבה כסף לאוכל בשביל המשפחה. אם זה הסיבה שאתה בוכה, יש הרבה אנשים כמוך. Again, similar to what we said before, צרת רבים חצי נחמה. Don't feel so bad. יש הרבה אנשים שיש להם רק שולחן אחד. לא לכולם יש שתי שולחנות, הוא אומר. אם משום בני, אם אתה בוכה בגלל הבנים שלך שמתו, אני מבין את זה, כי גם לי נאבד 10 ילדים. דין גרמה ד10 ביר. זה whatever, הוא מראה לו שיש לו גם כן הרבה בנים שמתו, and כמו שאמרנו, צרת רבים חצי נחמה. חכמים אומרים, אם יש צרה שקורה להרבה אנשים, זה חצי נחמה. That's a little bit of a comfort. אם אני יודע שלא רק אני יש לי את הבעיה הזאת, אלא יש לאחרים גם את הבעיה הזאת, זה נותן לו הרגשה יותר טובה. אמר לי, אז רבי אליעזר אומר לרבי יוחנן, that's not why I'm crying. להי שופרה דבלי באפרה כבחינה. אני בוכה בגלל אתה, האדם הגדול, האדם היפה, התלמיד חכם, הוא על הרצפה, והוא עכשיו לא נקי, הוא מנקה את הבית שלי, זה לא כבוד, I feel horrible, שאתה מתבזה, you're putting yourself down כדי לעזור לי. אמר לי, אלדה, ודאי כבכי, וואו, זה הסיבה שאתה בוכה, בגלל שהכבוד שלי, that's so beautiful. אני מתכוון לכבוד שלך, אתה מתכוון לכבוד שלי, אני רוצה לעזור לך כי אתה חולה, ואתה בוכה כי אני מתבזה, I'm getting embarrassed, I'm getting less כבוד בגלל שאני מנקה את הבית. זה ממש דבר שראוי לבכות, ושניהם בכו ובכו טרוויו. עד ההכי והכי, כשהם בכו, they were crying, אמר לי, חביבים עליך ייסורים? הוא שאל אותו, רב יוחנן שאל את רבי אליעזר, האם אתה אוהב את זה שהשם מעניש אותך? שהשם נותן לך עונש? שהשם נותן לך ייסורים? That you're suffering in this world? Do you like that? Because you know, כמו שאמרנו, אם השם נותן ייסורים, צרות לאדם בעולם הזה, זה אומר לו שהוא יקבל יותר עולם הבא. So, do you feel good about that? אמר לי, לא הן ולא שכרן, לא אכפת לי שאני אקבל יותר שכר. I would rather not be so sick. I would rather not have lost my son. I would rather not have trouble getting enough money to feed my children. I would rather be able to learn more Torah and not have all these problems. הייסורים האלו, אני לא רוצה אותם. אמר לי, הב לי ידך, תן לי את היד שלו, אומר רבי יוחנן לרבי אליעזר, יאיב לו ידי ואוקמי. הוא הרגיש יותר טוב, basically, הוא לקח את היד שלו, he squeezed his hand, he shook his hand, probably gave him a hug, והוא הרגיש קצת יותר טוב. הגמרא הבאה בדף עמוד ב' גם כן, מדבר על רב הונא ורב יהודה. רב הונא תקיפו ל400 דני. היה לו 100 חביות של יין, והם נעשו לחומץ. הם נעשו לא טובים. אוקיי? דחמרה, זה היה יין, וזה נעשה חומץ. זה נעשה לא טוב. מה קרה? לגבי רבי יהודה, רבי יהודה הלך אליו, אחוד רב סלח חסידה ורבנן, והוא בא עם הרבה רבנים.
ואמרו לי, והם הרבנים, אמרו לרב הונא, לעיין מר במילי. אתה צריך באמת לחשוב על המעשים שלך. לעיין, to look into, to self-reflect. תחשוב על המעשים שלך. אמר לו, הוא אמר להם, ומי חשידנה בעינייך? am I suspected בעיניים שלכם? האם אתם חושבים שאני אדם רע? אמרו לי, what do you mean? מי חשיד? קודשא בריחו דאבי דינה בלא דינה? האם אתה חושד? are you suspecting שהשם עושה לך דין, עושה לך עונש, שהיין שלך 400 חביות, 400 barrels, let's say that's 4,000 bottles of wine, הרבה יין, שנהרס, נעשה לחומץ, אתה חושב שהשם ייתן עונש לך, ולא דינה שלא מגיע לך, שאתה לא חייב עונש פה? אמר לו, wait a second, אי כמן, תשמיע עליי מילתא למה, אתה שמעת משהו עליי? What are you hinting to? אני שומע מכם שאתם חושבים שעשיתי דבר רע, otherwise למה אתם אומרים את זה? So, אם אתם שמעתם עליי, למה? תגידו לי מה שמעתם. אמרו לי, הכי שמיע לנו. אוקיי, שמענו דלא יאמר שביתשה לאריסה. שמענו שאתה לא שילמת לאריס שלך. אריס was a sharecropper. אריס היה אדם שעבד בשדה שלי, let's say, ואני שילמתי לו במקום לשלם לו כסף, שילמתי לו פירות. You worked on all my fruits, אני נותן לך הרבה פירות לשכר, a certain percentage. והוא כנראה לא נתן את הפירות לאריס, הוא לא נתן לו את המשכורת שלו, את הסלרי שלו. So שמענו שאתה לא משלם למי שעובד בשבילך. You shortchanged him. אמר לו, you kidding me? מי כשבק לי מידי מיני? האם הוא השאיר משהו לי? הרי כגנב לכולה, הוא גנב את כל הפירות שלי. אני צריך עדיין לשלם לו? הוא לקח ממני את הפירות שלי. הוא היה צריך לקחת אחוז מסוים, a certain percentage. הוא לקח את הכל. ועכשיו אתה אומר שאני צריך לשלם לו? That's crazy. אמרו לי, היינו דאמרין שבתר גנבה, גנוב, טעים תמה. הרי זה מה שאומרים שאם אדם גונב מן הגנב, let's say גנב ממני $500, ואני הולך אליו, ואני גונב ממנו את הרולקס וואט שלו, או משהו כזה, כדי לקבל את התשלום, אני טועם טעם של גניבה, I'm tasting קצת מגניבה, אני גנב, הגנב מן הגנב, הוא גם כן גנב. אז רב הונא, you had no business לא לשלם לו, היית צריך לשלם לו, and if he owes you money, תיקח אותו לבית דין, והוא ייתן לך כסף. ובאמת זה מה שקרה, הוא שילם לאריס את הכסף, ומה קרה בסוף? איכא דאמרי הדר חלה והווה חמרה, יש אומרים שהחומץ, the vinegar, הפך בחזרה להיות יין, זה היה נס, but you know how much Rabbi Kramer believes in נס, ואיכא דאמרי אייקר חלה ואיזדבן בדמי חמרה. יש אומרים זה נשאר חומץ, it stayed vinegar, אבל החומץ עלה במחיר בשוק, the price של החומץ עלה הרבה, וזה נהפך להיות בדמי חמרה, זה הפך להיות אותו מחיר כמו היין שהיה לו. So in the end, כן, היין הפך להיות חומץ, it turned into vinegar, אבל המחיר של הוויניגר עלה בגלל שרב הונא שמע את ההוכחה, he listened to the rebuke, ועשה את הדבר הנכון, והשם נתן לו שכר. לא נס, אבל שכר.